המסכת שבת ודף כף ג' עמוד ב' דם הרבונה הכל הזהיר בנר אביין לבנים תלמידי חכמים. מה משמעות תלמידי חכמים? כי על ידי שאתה תהיה זהיר בנר, אתה תהיה זהיר במאור פנים, שזה האור, שזה הנר, כי בנר מתגלה האור הגנוז. אז אתה גילית הערת פנים, אז אתה תזכה לבנים תלמידי חכמים. רבי יצחק בן הרבד אומר שהוא קיבל מפי אליהו זכור לטוב, שאין מקיימים את המצווה הזאת מתקיימת, אלא אם כן אדם מקיים אותה בכל פרטיה ודקדוקיה בשלמות. זאת אומרת שאם הוא זהיר בשלום בהערת פנים, שזה שורש הנר, המהות של הנר הוא בשביל לתקן שלום בית. אז אם הוא יהיה זהיר בשלום, בהערת פנים, יהיה לו בנים תלמידי חכמים. כי המשמעות של הנר, יש לנר שתי פנים. לצד אחד הנר יאיר לעשות שלום בית, ולצד שני הנר יאיר את האורות הגנוזים בו ואת ענייני הסוד התמונים בו. כי הנר נחלק. לחצי אחד יאיר, ולחצי השני הוא יאיר בשמיים. שכתוב בזוהר פנחס בדף רש במאלף עמוד א', שחד שרגע דקיק מאיר כל עלמה, נר אחד שדולק, אפילו דקיק אחד, יש בכוחו להאיר את כל העולם כולו. נר פשוט, נר אחד. ועיקר ההמשכה של תלמידי חכמים זה יהיה על ידי האישה, כי אי אפשר לאדם להשיג תלמידי חכמים אם אין לו את העזר שלו. זה יובן באמת מה שכתוב בתוספתא. בתוספת הפאה, בפרק ד' במשנה י', זה ארבע פרקים תוספת הפאה, בפרק ד', שכתוב במשנה י' בסוף, אעשה לו עזר כנגדו, אעשה לו, לא זו אשתו. לא זו אשתו, האישה בפנימיות, היא נותנת לאדם את האור של הלמד ובאורות. למד ובורות זה האור של הצדיקים שבכל דור. שאמר רבייה במסכת סנהדרין בדף צדיק ז', דאמר רבייה, אשרי כל חוכלו, שמקבלים פני שכינה בכל דור ודור, כל הזמן. לא יפחתו מ-36, למד וב. והלמד וב זה כנגד האורות שיש בחנוכה. כי מתגלה למד וב אורות. והאורות האלה הם כנגד הנשמה, שהם נמצאים בתוך הנר. עכשיו, האור הזה מתגלה רק פעם אחת ומתגלה בכל שבוע. מתגלה בערב שבת קודש ומתגלה בחנוכה. מתגלה לערב שבת קודש ומתגלה בחנוכה. זה נקרא אור הגנוז. אור הגנוז יש להרחיב ולהסיב ממנו לאין שיעור. אבל אי אפשר לא נדבר מזה, בעזרת השם, מתי שהוא הקדוש ברוך הוא יזכה אותנו, נזכה גם מזה לדבר, אבל יש בזה דברים נוראים, מהו הסוד הזה של אור הגנוז, זה דבר, כמה שידברו ויגעו, לא, אי אפשר בכלל, כתוב בזוהר בראשית, בדף י' ז' עמוד א', רבי שמעון בר יוחאי אומר, שהאור הגנוז, האור הזה, זה אור שגנוז בכל העולם, בכל הבריאה, ואין דבר שיכול להתקיים בלי האור הזה. אי אפשר, שום דבר שבעולם לא יתקיים בלי האור. שאומר שצריך החושך, מסביר רבי שמעון, שהחושך תיובתה להתקלל לה באור. החושך הוא רוצה להתקלל באור, ככה הוא תאב. וברגע שיש את ההדלקה של נר או אור, אז החושך בא ונכלל בו ונעלם החושך. אז רבי שמעון אומר בזוהר וישלח בדף קופיין עמוד א', הוא אומר שאדם שישב צריך להעיר לו בעינה דמחתא. להעיר לו לאט לאט, לאט לאט להעיר לו, באור שהוא יושב בחושך. אז בשביל זה אנחנו מדליקים בחנוכה, קצת קצת מדליקים, וכל יום מוסיף והולך, כי אנחנו נקראים יושבים בחושך. כל יום מוסיפים קצת קצת. יש עוד דבר מעביל על זה, על האור הגנוז. בזוהר בראשית, בדף כף, עמוד א', אומר רבי שמעון שאור הגנוז הוא אחד משיטין אלפין ועין אי חלקים, דינהורה דשריה עם קודשה בריחו. שהאור הגנוז זה אחד משיטין ועין אי חלקים, דינהורה דשריה עם קודשה בריחו.
אז יבינו העולם מה זה אור הגנוז, שזה דבר נורא שאין לתאר ולשאר. כתוב גם בזוהר, גם דף עמוד השני, דף כף עמוד ב'. רבי יצחק אומר שביום הראשון שהקדוש ברוך הוא גנז את התורה, שהוא ברא את התורה וברא את העולם וחיכת התקעת דורות, הקדוש ברוך הוא עד ייתן את התורה, אז הוא גנז את האור הגנוז בתורה וחיכה שיבואו הצדיקים לקבל אותו, שיבואו צדיקים לקבל אותו. וכתוב בתיקוני זוהר ובתיקון עין בדף קוף חף, מרבי שמעון, אית אור, יש אור שהוא צח ומצוחצח, אור קדמון. זה אור, זה נקרא אור הגנוז, זה אור צח ומצוחצח, זה אור קדמון מאוד, זה נקרא אור הגנוז. גם דף קוף חף, דף קוף חף חת, גם שם כזה בתיקון עין, שזה אור צח ומצוחצח, אור קדמון, אור גנוז, ששום בריאה לא יכולה להשיג ולראות מה האור הזה, זה שום דבר לא יכול להבין מה זה האור הזה. כתוב בזוהר פקודי, בדף רש חף, שכל העולם כולו מתקיים בזכות האור הגנוז. שהשם ברוך הוא אמר, אם לא יהיה אור הגנוז, לא יוכלו בני האנש להתקיים. גם בזוהר תרומה בדף קוף ממתת עמוד ב', בדף קוף ממחת, בדף קוף ממתת עמוד א', קוף ממחת עמוד ב', יש כמה פעמים בזוהר. בתוך הנרות מאיר האור הגנוז, מצנוצים של האור הגנוז, יש בנרות. זה אור צח ומצוחצח, אור קדמון, קדוש, שיכול להביא את כל האנשים לידי שלמות, לדבקות, להשפעות טובות, לכל הדברים הטובים, זה תוך ההתכנסות והסתכלות בתוך האור הגנוז, שמשפיע את כל ההשפעות הטובות. רק להסתכל בזה, וזה דברים נוראים.